בית ביאליק המקסים, היפה. מרכז הפאוהאוס. מזון מקומי, רון לאדר, יכול להרשות לעצמו, מבנה שלו, תרומה אישית. תושב רחוב ביאליק. נכנס המוזיקה של משפחת שנקר, הצבעוני והיפה והטוב. מלון שהפך לבית העיר. אחרי שהוא היה ברוטשילד, בית הוועד המקומי, קטן נחמד. היום כמובן ארכיון, מוזיאון לפני עצמו של עיריית תל אביב ואת תל אביב עצמה. וכאן אפשר לראות מבנה אקלקטי בשנות ה-20, היפה והטוב. אז המשך טיולים בביאליק וסביבתה, יש הרבה מאוד אופציות. אפי נחמיאס בגוגל.